אוקיי. היי חברים, כאן נוני ואחותו הקטנה ליה, ואני נלחם בזומבים שזימנתי בפרק הקודם של ליה הרצה בניסיון לעשות השקה עם המכשיר הזה, ואני גם יכול לשנות את מה שהוא עושה. רחק. חזרנו טוב, בקיצור, חזרנו ונשאר לי עוד אחד להרוג. טוב, בואו נתחיל שוב. מה שרציתי להראות בפרק הקודם על הכלי נשק הזה, תראו מה זה. אני אזמן בן אדם שלא תוקף אותי. תראו, אני ככה, אני לוחץ קליק ימני, תוקף אותה עם זה, ותראו את החיים שלי. רגע, תחזיקי. רואים את החיים שלי? לפני רגע הם היו 100 ופחות מ-200. עכשיו תראו, כשאני לוחץ קליק ימני ותוקף אותה, החיים עולים. זה יכול לעלות עד 500. אבל אם אני משתמש בקליק שמאלי, תראו מה קורה, תחזיקי. אז אם אני משתמש בקליק שמאלי, תמותו כבר. טוב, אני אראה לכם על זאת. תמותי. מכה יפה. בטוח שלה. אפשר לעשות הפסקה קטנה? כן. רגע, עוד מעט נחזור.